להבין איזה ad layouts יותר מתאימים בשביל למקסם את הרווחים שהם עושים מ-AdSense, מ-AdX וגם מרשתות מדיה אחרות. זהו סוג של A/B טסטינג של מוניטיזציה. איזה גדלים הכי מתאימים, איזה מיקומים, איזה צבעים, ליצור לייאוטים שונים למובייל, לייאוטים שונים לדסקטופ וטאבלט, וככה למעשה למקסם את הרווחים שאתם עושים מרשתות הפרסום שלכם. אוקיי, למי שרוצה אגב, אנחנו משלמים את זה עכשיו בשידור חי דרך עמוד הפייסבוק שלנו של AdEngine. רואים אתכם אליי. טוב, אז זהו, נתחיל, נעבור הלאה. באמת, בשלב הראשון של ארביטראז', מי שלא מכיר ארביטראז', אני פשוט יוצא מתוך נקודת הנחה, זו סדנה טיפה למתקדמים, לא לחבר'ה הכי מקצועיים בעולם, אבל אם לא שמעתם אף פעם על ארביטראז' אז זה אולי יהיה קצת קשה לעקוב. מילה קצרה על זה, ארביטראז' זה בצורה הכי פשוטה טראפיק ארביטראז', הכוונה היא לקנות טראפיק באיזשהו מחיר מסוים, ואז לעשות לו מוניטיזציה במחיר יותר גבוה ממה שקניתם ולחיות על המרווחים שבין האחד לשני. זהו פחות או יותר. אז נתחיל קודם כל מצד אחד של המשוואה, וזה הצד של קניית הטראפיק. אוקיי? אז באמת נדבר על איזושהי אסטרטגיה שהיא בעלת שלושה צדדים. אז מה שחשוב להבין בארביטראז', ואני חושב שבאמת מה שמבדיל בין החבר'ה שעושים ארביטראז' בצורה מקצועית לחבר'ה שעושים את זה בפעם הראשונה, זה שצריך לדעת לבזר את המקומות שבהם אתם קונים טראפיק. ולא רק קונים טראפיק, אלא גם איך אתם מביאים טראפיק לא קנוי. גם חשוב לדעת להביא טראפיק שהוא לא טראפיק קנוי. קחו לדוגמה אתרים כמו כלכליסט, כמו הארץ, דה מרקר, הם למעשה כולם קונים טראפיק, אתם בטח רואים את המודעות שלהם בפייסבוק, זה שאני רואה, אפילו הם עושים מודעות סרצ' והמוניטיזציה שלהם היא מוניטיזציה של פרסום בין השאר. אבל הם גם יודעים להביא טראפיק גם בדרכים אחרות, להביא טראפיק אורגני מגוגל וממנועי חיפוש אחרים, ולהביא טראפיק גם מרשתות חברתיות, גם בלי לשלם עליו. ובאמת עוד דוגמה טובה שאני רוצה להראות לכם זה דוגמה של בורד פנדה, שהם יודעים להביא טראפיק בצורה טובה מעמוד הפייסבוק שלהם. מישהו פה לא מכיר את בורד פנדה? בורד פנדה עושים תוכן ויראלי. בורד פנדה הם עושים למעשה תוכן ויראלי, והדרך שלהם לעשות את זה, זה קודם כל, יש להם, כמו שאתם יכולים לראות, מעל 3 מיליון לייקים לעמוד הפייסבוק שלהם. לא רואים מה. במסך אחר. זה עמוד הפייסבוק של בורד פנדה. אוקיי? כמו שאתם יכולים לראות, מה שהתחלתי להגיד, יש להם מעל 3 מיליון לייקים. ככה שהם יכולים גם די בקלות, גם בלי לקנות טראפיק מפייסבוק, יכולים די בקלות להביא גם טראפיק אורגני מפייסבוק. והדרך שלהם לעשות, יש להם ממש שיטה. לא, יש להם את הפוסטים כמובן, שנותנים איזשהו פוסט של בורד פנדה, ואנשים מגיעים אליו, יש לו הרבה שרים, יש לו הרבה לייקים וכן הלאה. שראיתי שאתה כבר הגעת, איפה אתה? הנה. טוב, המעברים לפייסבוק הולכים להיות מצחיקים כל פעם שנעשה אותם. טוב, אז כן, אז הם באמת דוגמה, אבל לא כל פוסט שהם מעלים הוא פוסט ששולח טראפיק לדף שלהם. הם בדרך כלל עושים כמה פוסטים לדף, ואז איזה וידאו,
שבזמן האחרון הם מריצים הרבה מאוד טראפיק לדף, לא משנה. הם בדרך כלל עושים את זה בצורה הזאת, וגם יש להם אתרים נוספים שהם אתרים שהם חלק מהפעילות שלהם, וברגע שכבר אתה העלית דף פייסבוק אחד עם 3 מיליון איש, מאוד קל להרים עוד אתר אחרי זה, אתר של תוכן ויראלי, ולשלוח טראפיק מעמוד הפייסבוק שיש לך כבר שהוא פעיל, לאתר החדש, וככה להמשיך ולעשות סקיילינג בצורה מאוד מאוד יעילה. וכאשר אנחנו מציעים באמת שאם אתם קונים את הטראפיק, לא לקנות מעל 70% מהטראפיק ולהביא 30%, בין אם זה מגוגל בצורה אורגנית, בין אם זה פייסבוק ורשתות אחרות בצורה שהיא לא בתשלום, ובאמת לא להיות תלויים אך ורק על התוכן האורגני שלכם, על התוכן, על הממומן. פה. טוב, אז החלק השני שאנחנו נגיע אליו זה איך לבחור את נישת התוכן שלכם. מאוד חשוב לדעת לבחור נישת תוכן שהיא מצד אחד ויזואלית, בגלל שתוכן ויזואלי ניתן לעשות לו שייר במדיה חברתית בצורה הרבה יותר קלה, וככה אתם יכולים להרוויח גם על התוכן האורגני בלי להתאמץ עליו יותר מדי. תוכן כמו שמשהו social media friendly, ותוכן שיכול להביא לכם, חלקכם זה אולי שמע מעט גבוה, אבל תוכן שיכול להביא לכם בצד של המוניטיזציה CPC של בין 0.75 ל$3 פר קליק, ואני אעזור לכם להבין איזה נישות אפשר באמת להגיע לכאלה CPCs גבוהים, ולעשות גם, וכמובן להוסיף לזה עוד אופציה של אפיליאציה, וגם ככה לעשות את המוניטיזציה בצורה הזאת. יש עוד מקומות מקדימה אם יש אנשים בחוץ שרוצים לשבת. דוגמה, ושני אתרים, אני פשוט לא הולך ללחוץ על זה כי זה עושה לי צרות, אבל שני אתרים שהם אתרים שהם לא אתרים שהייתם חושבים עליהם בתור אתרי ארביטראז' קלאסיים, אבל אם אתם רוצים יכולים להיכנס לדרך המובייל לאתרים שלהם, כדוגמת WebMD ו-Bankrate, אתרים שמביאים טראפיק במגוון דרכים, בין השאר הם גם קונים אותם, והדרכים שלהם לעשות מוניטיזציה היא מאוד מאוד אגרסיבית. הם עושים סלייד שואוז שבדומה להמון אתרי ארביטראז', הם עושים המון תוכן שדומה, למשל WebMD, top 10 grandmother remedies for your children, משהו כזה. וזה תוכן שהוא גם עובד טוב בצורה אורגנית, גם עובד טוב במדיה חברתית, גם עובד טוב בשביל קניית טראפיק אם אתם קונים ב-Outbrain או בטבולה, זה תוכן שעובד טוב מאוד גם בקנייה בצורה הזאת. וכנ"ל Bankrate זה אתר של אוטו-פייננסינג. שאוטו-פייננסינג וגם WebMD, סיבות שאני נותן לכם אותם בתור דוגמאות, זה שאלה נישות שמבחינת ה-CPC שאתם יכולים לקבל מאוד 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 גבוהים, ועדיין זה יכול להיות גם תוכן שהוא יכול די בקלות להפוך להיות ויראלי. וגם בבנקרייט הם יכולים לתת כל מיני טופ 10 ליסט, הם עושים סלייד שואוז ועושים את כל הדברים הקלאסיים כדי שהתוכן שלהם יהפוך להיות ויראלי. הוא אכן באמת נהיה ויראלי, למרות שזה נראה כתוכן הכי משעמם והכי נישתי, זה באמת עובד. להיות נישתי זה לא דבר רע ולא צריך לפחד מזה. אז באמת, איך אנחנו עושים את המחקר שלנו לבחירת נישה? אז אנחנו עושים מחקר, זה מעקב אחרי עמודי פייסבוק אחרים, כמו שראינו בורד פנדה, שזה דרך מעולה לראות איך הם עושים את הפעילות שלהם, איך הם עובדים, איך הם מחלקים את התוכן שלהם, מה עובד להם יותר טוב מבחינת שיירים, מה עובד פחות טוב. אם זה לא הנישה שלכם, אז תמצאו משהו שהוא כן בנישה שלכם, ותעקבו אחריהם ותראו את הפעילות שלהם בצורה הזאת. דרך טובה לראות טראפיק ווליומס ולראות מה באמת עושים אתרים אחרים מבחינת מוניטיזציה, להיכנס ל-Buy Sell Ads. מישהו לא מכיר?
נגיד בקצרה, buy sell ads זה איזשהו נטוורק שמאפשר לך קנייה ישירה של ad inventory מ-publishers. אתה רוצה לפרסם באתר אחד ספציפי, במקום ללכת לאיזשהו ראש פרסום, נגיד בגוגל דיספליי, ולהכניס שם את הדומיין ולקוות שהמודעה שלך תופיע, אתה פונה ישירות דרך buy sell ads אל הפאבלישר, ואתה רואה כמה CPMים הוא מקבל, אתה רואה כמה ביקוש יש עליו, מה הפיל רייטס שלו, ואתה יכול לראות הרבה מאוד דברים בצורה הזאת ולהבין האם זה נישה שהיא טובה. כן. יכול בתור פאבלישר גם למצוא שם direct advertiser? ב-buy sell ads? כן, אתה יכול להצטרף לנטוורק של buy sell ads. בדיוק, ובעיקרון זה די פסיבי. buy sell ads לא באים ובאופן אקטיבי מחפשים לך demand בשבילך. אתה יכול לשים שם את האתר שלך, ואז זה מחולק לפי קטגוריות. אם מישהו עושה search בתוך הקטגוריה, מוצא את האתר שלך, סיפקת שם מספיק מידע, המידע מושך אותו, וכן הלאה, אז ככה זה יכול לעבוד. או באמת להסתכל בעמודי advertise with, או להסתכל על advertise with us, או media kits שיש לאתרים שהם בתחום שלכם, סוג של בנצ'מרקים, שאתם יכולים לקבל באמת מהחבר'ה הגדולים ביותר אצלכם בתחום, ולהבין באמת את הדבר הכי חשוב, שזה להבין כמה שווה האודיאנס שיש לכם של האתר, מה השווי שלו. שקונים מאתר, איך אנחנו קיבלנו בדיוק מה שקנינו, כי אני כבר הייתי הרבה שאומרים יש לנו טראפיק של, לא יודע, מיליון כל חודש, ובאמת הכל פיקטיבי ועושים כל מיני דברים בשביל לעשות כאילו כן יש להם מיליון, אבל באמת אין להם את המיליון. השאלה הייתה איך מוודאים שמה שהפאבלישר אומר במדיה קיט שלו או בשיחה איתו, איך אתם יודעים שמה שהוא אומר זה אמת. אתה יכול לבקש לראות גוגל אנליטיקס, לבקש לראות כל מיני דברים כאלה בלייב שיעשה לך walkthrough, ייתן לך צילום מסך וכן הלאה, וככה אתה יכול באמת לוודא כמה באמת page views יש לו. מה השאלה? אבל בכל אופן עושים, נגיד, לגבי זה, עושים כל מיני טריקים בשביל שרואים שם באנליטיקס שיש כמויות גדולות, עושים כל הזמן refreshing של הפייג' אוטומטי כל 5 שניות ודברים כאלה, אז... אני מתאר לעצמי שיש הרבה מאוד דרכים שאפשר לרמות את המערכת. אתה גם יכול תמיד לבקש להיכנס ולראות בריל טיים כמה כניסות יש לו בריל טיים, לבקש לראות כמה מערכות אחת מול השנייה של אנליטיקס, לבקש אם יש לו רשת שהוא עושה איתה מוניטיזציה, אז תראה לי כמה פייג'וז יש שם, להצליב את כל המידע. וככל שיש לך יותר מקורות של מידע לגבי אותו אתר וכולם עקביים, אז אתה יכול לצאת מתוך איזושהי נקודת הנחה שהסתברותית, כנראה שהמידע אמין, ואם זה לא חוזר על עצמו באופן אמין, אז אולי כנראה שלא. אבל אני לא מכיר פתרון שנותן לך באיזשהו 100% ודאות שאתה יכול לדעת בדיוק כמה יש לבן אדם. טוב? אם אתה מסתכל על הרשתות מוניטיזציה לאורך זמן, אז בוטים ודברים כאלה זה דברים שיתפסו. זה לא דברים שאתה יכול לרמות איתם לאורך זמן. עוד משהו, יש לי איזו אתר שיש לי כמו 4-5 תוכניות שעושים את הסטטיסטיק של הסייט, לראות כמה עמודים, וכל אחד נותן לי דברים אחרים. כן, בסדר. אני לא רוצה להיכנס לזה פה, אבל זה נכון, יש הגדרות שונות למערכות שונות, יש כאלה שאתה עושה את האימפלימנטציה של האנליטיקס שהוא סרבר סייד, ואז הוא יכול לתת לך משהו אחר, אתה יכול לתת קליינט סייד, ייתן לך משהו אחר. יש הגדרות שונות למה זה page view, מה זה session וכן הלאה, והמערכות יכולות לתת לך נתונים שהם קצת שונים אחד מהשני. צריך לדעת, לקחת את זה בחשבון. גדולים מאוד. page views נגיד, בין אחד לשני... אם יש לך הבדלים גדולים מאוד, אז יכול להיות שיש לך בעיה. שוב, אני לא יודע, אני לא יודע ספציפית אצלך, יכול להיות הרבה מאוד סיבות, זו בעיה שהיא חוזרת על עצמה, הרבה פאבלישר שמפעילים אדסנס ורואים, רגע, בגוגל אנליטיקס שלי אני רואה 10,000 page views ובאדסנס אני רואה רק 5,000. יש לזה סיבות, הן יכולות להיות מגוונות, אולי נדבר על זה, אתה רוצה לדבר על זה אחרי המיטאפ, אפשר לדבר על זה קצת, כי אני יודע שבאמת זו בעיה כואבת לא רק לך, אלא הרבה אנשים. טוב, עוד כלים שאפשר להשתמש בהם כדי באמת לבצע את המחקר נישה שלנו זה BuzzSumo. BuzzSumo באמת עוזר לנו להבין איזה תכנים מקבלים social shares
אתם יכולים לעשות search על התכנים שאתם מריצים. בתוכן, אם יש לכם, אתם רוצים איזשהו מחקר תוכן, רוצים להעלות איזשהו ארטיקל חדש, רוצים לראות האם זה ארטיקל שעובד יותר טוב, עובד פחות טוב, אתם יכולים להריץ חיפוש בבאזסומו ולראות בדיוק כמה shares הוא מקבל, לעשות איזושהי השוואה לתוכן אחר שאתם רוצים להעלות, שאתם שוקלים איזה אחד מתוך השניים, איזה אחד יעבוד לכם יותר טוב מבחינת ויראליות, ובאזסומו ייתן לכם את התשובות האלה. טופ טרנינג ביוטיוב, כנ"ל, במיוחד אם אתם בנישה של יש לכם הרבה תכני וידאו, וגוגל סרצ', לעשות גוגל סרצ' ולראות מהם התכנים שעובדים הכי טוב, מהם התכנים שעובדים ויראל, גוגל סרצ', גוגל טרנדס, זה גם דרך מעולה להבין מה בדיוק התוכן שהוא ויראלי כרגע. אוקיי, ויש לנו, ואז אנחנו עושים, אחרי שעשינו את כל זה ובחרנו עצמנו נישה ואנחנו רוצים באמת להבין מה עובד יותר טוב, אז אנחנו עושים איזשהו טסטינג. אוקיי, הדרך המהירה והקלה זה לייצר באמת מודעות פייסבוק, מודעות פייסבוק שמקדמות איזשהו תוכן לבחירתכם באתר. אתם רוצים לראות איזה פיסת תוכן עובד הכי טוב, יש לכם בטוח איזושהי הרגשה שמשהו שיעבוד יותר טוב מהשני, לוקחים איזה 3-4, מריצים טסט, רואים איזה אחד עובד יותר טוב. יום-יומיים, עוצרים, מעבירים את כל התקציב לאחד שעובד הכי טוב. ומשהו שהוא קצת יותר איטי, וזה באמת ליצור איזשהו אתר כבר של 5 פוסטים, ולבזבז בין $20 ל-$50 על פייסבוק אדס, ואז באמת לעשות זה, מה שאמרתי, דווקא באופציה השנייה, של משהו שהוא כבר בשלב יותר מתקדם, שכבר יש לכם קצת תוכן באתר. זה מתאים אם אין לכם עדיין כמעט תוכן, או שיש לכם, אתם רק רוצים אפילו לבדוק משהו לדף נחיתה אחת שעשיתם, אז זה גם דרך שאפשר להתחיל, וזה אחרי שכבר עשיתם ובניתם איזשהו אתר ראשוני, אתר שהוא סוג של MVP לאתר הגדול של הארביטראז' שאתם בונים. אוקיי, אז טוב, אמרתי לכם כבר קצת על באזסומו, אז פה אני ארחיב קצת. אתם יכולים באמת גם לקבל כמו מ-AdWords או כמו מכלים אחרים של Keyword Research, אתם יכולים לקבל את הווליום שיש לחיפוש לאיזשהו מילה, לאיזשהו תחום, ובאמת להבין גם בנוסף לזה איזה social media channels הם הכי נכונים לנישה שלכם, מבחינת איזה שאנשים משתפים ואיזה רשת הם משתפים בדרך כלל, ספציפית לנישה שלכם. זה משהו שהוא מאוד חשוב לדעת, כי זה מאוד מאוד משתנה. אתם יכולים לגלות שלמעשה טוויטר זה משהו שעובד אצלכם הרבה יותר טוב מפייסבוק, אתם יכולים לגלות שפינטרסט עובד אצלכם מעולה, אינסטגרם יכול להיות שעובד אצלכם הרבה יותר טוב. לא צריך להידבק לפייסבוק, כי זה מה שאנחנו מכירים בארץ, בעיקר פייסבוק, ומסתכל על הקהל מהחתך גילאים, אז אנחנו יותר קהל של פייסבוק מאשר של רשתות אחרות, אבל לא להתקבע ולצאת טיפה מהמשוואה הזאת ולנסות לחפש ולראות איך עובדות בשבילכם הרשתות החברתיות האחרות, כי יכול להיות שהן יעבדו בשבילכם בצורה מאוד מפתיעה. אוקיי, ואלה הנישות הטובות. אלה הנישות שאתם יכולים לעשות מהן הרבה מאוד כסף, שהן גם social media friendly, גם ויראליות, גם מקבלות CPCs יחסית גבוהים, גם אפשר לייצר בהם תוכן בעלויות לא יותר מדי גבוהות, ויש הרבה כותבי תוכן להם, וגם אפשר למצוא תוכן בסינדיקציה וכן הלאה. אני גם אשלח לכם את כל המצגת, אל תדאגו. וזהו, ואני דווקא כן רוצה להראות לכם דוגמאות, אז אם יהיה קצת בעיות טכניות, תתעזרו איתי בסבלנות, כי אני חושב שזה מעניין לראות, כי ככה קצת קשה לקבל רושם של איך בדיוק עושים אתר ארביטראז' לעשה זאת בעצמך. או איך עושים אתר ארביטראז' להישרדות, לציוד להישרדות. או וכן הלאה. אני בטוח שסלבריטי כולכם מכירים, בפשן אתם מכירים, בספורט אולי גם חלקכם מכירים, אבל יש פה נישות שהן נישות מאוד מעניינות, שאנשים עושים בהם ארביטראז', פחות חבר'ה ישראלים, ועושים בהם כסף ממש טוב. ואלה הנישות שאתם רוצים להתרחק מהן. נישות של ביטוח, מישהו יודע למה כדאי להתרחק? חבר'ה של ה-SEO? אנשים מסתכלים עליך. כן, יקר נורא. medical conditions, למה? מישהו יכול לנחש למה להתרחק מ-medical conditions? אף אחד לא הולך לשתף את האקזמה ברגל שלו בפייסבוק, אף אחד לא רוצה לראות את התמונות האלה, זה לא... גם אם מישהו נכנס כדי לקבל תרופות ודברים כאלה, הם לא הולכים לשתף את זה, זה לא הופך להיות ויראלי. אז צריך לדעת, אבל יש אתרים רפואיים שכן ויראליים, יש אתרים שהם לא.
ההבדל הוא דק, אבל הוא ברור. לא נותנים ייעוץ רפואי, כמובן, ולא מתמקדים במחלות שהן לא אסתטיות. דברים יותר של common sense, סליחה? טיפולי יופי, דברים כאלה, דברים שהם common sense, דברים שהם לא באמת יכולים להתפרש כעצת רופא, הם דברים שסבבה ואחרים לא. ולא software, B2B, loads וקרדיט, אם אתם מפרסמים, אתם יודעים למה פשוט מבחינה של מונטיזציה זה CPC'ים יחסית נמוכים והעלויות של הקנייה שלהם דווקא כן גבוהים. טוב, נעבור לשלב של יצירת התוכן. טוב, אז יש לנו כמה סוגים של תכנים שאנחנו רוצים באמת לייצר באתר ארביטראז'. אחד מהם שהוא מאוד מאוד פופולרי זה הגלריות, בין אם זה גלריית וידאו או גלריית תמונות, אבל כולם מבינים מה אני מתכוון שלום הגלריות? מישהו לא? אז טוב, אז מה שאנחנו רוצים לעשות, הסיבה שאנחנו באמת משתמשים בגלריות זה שיש משוואה די פשוטה באתרי ארביטראז' והיא שככל שבנשים רואים יותר דפים, הסיכוי שהם יקליקו ויתנו לכם איזשהו ROI חיובי על הכסף שלקחתם להביא אותם, הוא גדל. ככל שהם רואים יותר דפים, הסיכוי שיקליקו על מודעה גדל. אז אנחנו רוצים שהם יראו יותר דפים ולכן מקבלים סלייד שואו של next ו-next ו-next ו-next. משוואה יכולה להיות, לכל אחד היא אחרת, אבל לפעמים אתה צריך בשביל משוואה חיובית 20 דפים בממוצע למשתמש, 30 דפים בממוצע למשתמש. אלה לא מספרים שהם מספרים יוצאי דופן. אלה מספרים שהם די רגילים בנישות, בהרבה מאוד נישות. זה רק לבריק איבן? זה להיות רווחי. שוב, זה תלוי, אבל כן, לא מפתיע שאתה צריך להגיע ל-20 pages per session. טוב, אז וזה גם, ואנחנו, כמו שאמרנו, צריך high CTR בשביל ה-pay traffic, ושזה אומר שיש לנו באמת צריך להביא CPCs גבוהים, וצריך שיהיה לנו conversion rate די גבוה מצד של ה-AdSense, או מצד של כל מוניטיזציה שאנחנו עושים, שה-conversion rate כמובן אנחנו מכוונים פה להקלקה, וצריך שיהיה high share rate, שיהיה באמת משהו שהוא שרבילי, וכל הדברים האלה, הווידאו גלרי או הפיקצ'ר גלרי בדרך כלל עונה. אני לא חושב שבדוגמה הזאת, אני לא חושב שבאמת צריך לתת לכם פה את הקליקינג, אני חושב שאתם כבר מדמיינים בדיוק איך זה הולך לראות, כולכם ראיתם אתרים כאלה, אבל זה דוגמה למשל ל-DIY, לעשות זאת בעצמך, אתר ארביטראז' שהוא עושה זאת בעצמך. והנה, 19 nail designs that will keep your eyes on your hands. בא לי להקליק ולראות, כי אני בטוח שאנחנו לראות שם איך לא להימנע מלתת לי מסמר בתוך היד. ובתחום הרפואי, שהוא תחום שאם אתה רואה, זה לא משהו שהוא common sense, משהו שהוא לא עצת רופא, 21 homemade cold and flu remedies that really work. וגם זה גם, שני אלה גם יעבדו מאוד טוב מבחינת SEO. במיוחד השלישי לדעתי. אוקיי. אז מבחינת הגלריות יש לנו כמה סוגים. יש מה שנקרא את ה-personal preference, זאת אומרת, למשל, my 10 best movie או זה, או ברדלי קופר's favorite places for vacation. זה, זאת אומרת, זה ממש כאילו העדפות, ועדיף להוסיף מישהו ספציפי, לא סתם העדפה 10 best places in the world, קצת נדוש, קצת נשמע, עדיף שזה יהיה באמת עם איזשהו טוויסט, עם איזשהו משהו יותר אישי, אם אפשר סלבריטי, אם לא, אם אתם בעצמכם כבר מיתגתם את עצמכם כחלק מהאתר הזה, אז מה אם? ואם לא, אז גם, אני לא יודע, צרפתים, מקומות הבילוי אוהבים על צרפתים, כבר יותר מעניין מסתם מקומות בילוי. טוב, fact-based list, אז הדוגמה, 10 tallest mountain peaks in the world, curated list, ואז 33 DIY pillow tutorials. הכוונה ב-curated list זה שכל אחד מתוך ה-33 האלה מוביל לחומר שאתם שאספתם אותו מאתרים אחרים. פה יש הזדמנות אפיליאציה מצוינת בתוך זה. אפשר להוציא חומרים מאתרים אחרים של כל מיני pillow tutorials שאתם יכולים להביא באמת מאתרים אחרים של איך לייצר קריות, דברים כאלה.
וככה גם לעשות עוד קצת כסף על הדרך. אוקיי, אז בדרך המבנה של סלייד שואו של אימג' גלרי ייראה בצורה הזאת. כותרת, פרסומת, 2-3 שורות של טקסט, האימג' הראשי, ההירו שלנו, זה האימג' שבשבילו באו אנשים, מה שבאו אנשים לראות. עוד מודעה, ואז האינטרו פרגרף, 200 עד 500 מילה, שזה פשוט איזשהו תיאור על התמונה, מה הבן אדם רואה, אנקדוטה שיכולה יותר תמונה, משהו מבדר, פחות מידע, יותר בידור, מודעה שוב, ואז אם אתם בוחרים לעבוד בצורה של נקסטים, של דפים נקסטים, אז כל מה שפה, פשוט להכפיל את זה בין 10 עד 40 פעם, ואם אתם לא רוצים לעבוד בצורה של נקסטים, יש גם כאלה שמעדיפים לעבוד בצורה של קונטנט שהכל באותו עמוד. אני חושב שרוב האנשים שקונים, אם אתם קונים מעל 70% טראפיק, לא הייתי עובד בצורה הזאת, אלא עדיף לעבוד בצורה של הסלייד שואוס. אם אתם קונים פחות ואתם רוצים יותר להתמקד גם על טראפיק אורגני, אז אפשר באמת לעבוד בצורה של עמוד אחד יותר ארוך, וגם יכול לעבוד בשבילכם. אוקיי, אז בואו נראה באמת מה הפרוס והקונס של סלייד שואוס מהסגנון הזה. אז כמובן שהפרוס זה מה שאמרתי בהתחלה פה, זה שאנחנו מקבלים יותר revenue per visitor. הסיכוי שבן אדם יקליק עולה ככל שיש יותר דפים, תוכן מסוג הזה מייצר יותר דפים, לכן הסיכוי שאנחנו נקבל הכנסות יותר גבוה. מצד שני, יש פה חיסרון עם מודעות פייסבוק. פייסבוק לא אוהב סלייד שואוס, מכיוון שיש לפעמים, ישנם מקרים, ואני קיבלתי פעם מייל ממישהו שהראה לי שפייסבוק אמרו לו שהמודעה לא, המודעה לא עונה על, זה false advertising כאילו. הוא ציפה לקבל 40 תמונות הוא הגיע קיבל תמונה אחת. אז זה סוג של בעייתיות שיכול להתבצר מבחינת ה-terms and conditions של פייסבוק. וזה גם עוד סיבה שיש אנשים שמעדיפים לתת את כל הסלייד שואו בדף אחד. SEO, דיברתי על זה קצת קודם, לפעמים והוא יכול לא להבין שמדובר פה בפיסת תוכן אחת שמחולקת על 20-30 עמודים. ולכן, אם אתם לא יודעים איך להגדיר pagination בצורה נכונה, אז צריך לקחת בחשבון שזה עלול להזיק לכם מבחינת SEO, אם אכפת לכם מטראפיק אורגני מגוגל. לא תמיד למי שעושה ארביטראז' אכפת מטראפיק אורגני, זה גם מזה. וחוויית משתמש, עניין שבכלל לדעתי, החוויית משתמש של כל פעם להקליק next, next, next ו-next היא פחות טובה, בוודאי שבמובייל. אבל שוב, יש אנשים שיכול להיות שזה יותר נוח להם, שבמקום להתחיל לגלול למעלה למטה, יכול להיות שבדסקטופ זה דווקא יותר נוח. עניין שכל אחד צריך לבדוק את זה עם הנתונים שלו, של האתר, ולראות מה אנשים מגיבים יותר טוב, לנסות לעשות טסטים לעניין הזה, ולראות מה עובד בשבילו בצורה הטובה ביותר. זה מה שתיארתי עכשיו בצורה קצת יותר ויזואלית. כמו שאמרנו, כותרת, מודעה, 2-3 טקסט, image, add, intro, add, ואז הקונטנט רקורד שלכם בדרך כלל בא למטה. כאשר ה-add, זה בדרך כלל AdSense, אלא אם כן עושים פה איזושהי פעילות שהיא פעילות יוצאת דופן, אז זה בדרך כלל הפעילות שעליה אנחנו מדברים. איזה אחוזים לצפות ב-recommendation? סליחה? איזה אחוזי הצלחה ל-CTR ל-recommendation? אני לא יודע. אולי מישהו מהפאנל יהיה מעוניין לענות. מה? סליחה. או בכלל, אם מישהו יש לו תשובה על זה. מה האחוז CTR שאפשר לצפות על ה-content record? לא בהכרח לתת אחוז מדויק, אבל טכניקה נפוצה מאוד שרואים זה כדי לקדם את הפלייסמנטים התחתונים שלך, אז כאילו עושים סוג של אקורדיון שהתוכן רובו מוחבא ואתה מעלה את הפלייסמנט התחתון ואז click here to see the full content. מה שאתה מתכוון שרואים קצת מה-content record מציץ מעל הפולד וזה מעלה את ה-CTR, זה הייתה עצה אחת. עוד מישהו? או איזשהו בנצ'מארק ל-CTR ל-content record או עצה? איך מעלים את ה-CTR של ה-content recommendation? בנצ'מארק יהיה בין 0.5% ל1.5%. בין 0.5% זה אחוז הקלקה טוב ל-content recommendation. תודה אריאל שהולך לך איך שאנחנו מחכים לאריאל? שאלה לגבי ה-CTR של האסנס, הוא בסופו של דבר העיקר יש לך מבחינת המונטיזציה, כמה פחות או יותר נחשב לך טוב.
pages per session. אם אתה עומד ב-20 pages per session, אני חושב ל-CTR טוב. זה תלוי בהרבה מאוד דברים. קשה לתת לך איזשהו בנצ'מרק ספציפי. במיוחד כי מה שאנחנו עובדים עליו זה בעדן זה לשפר את ה-CTR הזה ולהעלות אותו לאנשים. אנחנו בדרך כלל מעלים אותו במינימום של 30% ויותר. יש לך איזשהו ממוצע, בנצ'מרק? שוב, נורא תלוי באתר, נורא תלוי בגיאוגרפיה, נורא תלוי בהרבה מאוד דברים. אנחנו מריצים את זה על באמת מאות אתרים, זה שזה נורא משתנה, קשה באמת לזרוק איזשהו מספר שהוא באמת יכול לתת לך איזשהו משהו שתוכל ללכת איתו. זה באמת לא פשוט. מבחינת RPM אתה צריך לשבת על RPMים של בין של, שוב, טראפיק אמריקאי, טיר 1, מעל 3.5. RPM של מעל 3.5 לטראפיק אמריקאי, איכותי. אוקיי? That's it. טוב, יש גם משהו שהוא מאוד קל, נורא אחלה אם אתם רק מתחילים, אבל גם אם לא, ואני ממש אוהב אותו, אני לא עושה ארביטראז' בבלוג שלנו, אבל נגיד מקומות שהייתי כותב בעבר, אז ממש קל לעשות את הדברים האלה. לקחת וידאו מיוטיוב, לעשות לו טרנסקריפט, את התכתובת של הוידאו, וידאו ויראלי, ואתם מוצאים לו את כל הטקסט. אחלה מבחינת SEO, גוגל אוהב את זה, וגוגל בדרך כלל בעיה עם זה, במיוחד אם אתם כותבים עליה טקסט מסביב לזה, וזה מהיר, זה זול, אתם יכולים לייצר תוכן מעולה ככה, תוכן ויראלי, שיש לו גם ערך מוסף, וזה אחלה סוג של תוכן בשביל ארביטראז'. ואתם יכולים למצוא את זה ביוטיוב, או וימיו, או כל מיני תוכנות אחרות. וימיו אחלה תוכן וידאו ויזואלי שהוא shareable ודברים כאלה, ואז אתם עושים לו embed, ולעשות סינופסיס של הוידאו, לשבת, אפילו לתת לכותב תוכן, זה לא משהו שאמור לעלות הרבה, לא צריך גם איזה כותב תוכן תותח, צריך מישהו שמקשיב ומקליד, זה הכל. וסוג נוסף זה ה-review, אפשר לכתוב, ופה גם עוד פעם נכנס עניין של אפיליאציה, זה המון אתרי אפיליאציה מאוד מאוד אוהבים לכתוב reviews, זה ברור למה, כי זה הדרך מאוד ישירה וברורה להעביר אנשים לאתר מסוים, אתה כותב review על המוצר שלהם, וככה אתה מעביר, האפילייט נטוורק של אמזון עובד בדרך כלל בצורה הזאת, יש המון אתרי אפיליאציה שכותבים ביקורות על מוצרים שנמכרים באמזון, שלמעשה הלינק הוא לינק אפילייטס. הם כותבים את התוכן הזה, לא כי בא להם פתאום, לא כי סתם בא להם לכתוב על מוצר חדש שהם התאהבו בו, אלא כי הם עובדים בשיטת אפילייטס וככה הם עושים את הכסף שלהם, וזה שאתם מקליטים הלאה. ותכני ריוויו הם תכנים שיכולים להיות גם מצוינים לארביטראז' וגם בכלל לפעולות של מוניטיזציה. והטוטוריאל זה תוכן שהוא קצת פחות מתאים לארביטראז', אבל הוא גם, הוא יכול להיות משהו שיהיה טוב, ואני עוד לא ראיתי הרבה אתרי ארביטראז' שעושים טוטוריאלס, אבל יש, וצריך באמת להיות מאוד, עם הבנה מאוד טובה של הקהל יעד שלך, ובשביל לעשות את זה, ושיהיה לך קהל יעד שחוזר גם בשביל זה. אז באמת יכול להיות הרבה מאוד עבודה, וכדאי באמת לעשות לזה אאוטסורסינג לצ'יפ רייטרס, אבל זה גם באמת יכול להביא לכם אתם יכולים לבחור לעשות איזשהו פוסט אחד, זאת אומרת, זה הפוסט שהולך להביא לי לדומיין שלי טראפיק אורגני, וייתן איזשהו לוק יותר הוליסטי לאתר שלי, ולהתמקד בארביטראז' לפוסטים אחרים שהם יותר מותאמים לו. זה גם אופציה, ואני מכיר מישהו אחד שעובד בצורה הזאת. וקוויזז, בסגנון של טריוויה, בסגנון של פרסונליטי. ראיתם את כל הקוויזז האלה, אתם בטוח רואים אותם המון בפייסבוק. אני לא חושב שבאמת צריך לראות פה את הדוגמה. זה די ברור מה זה ואיך זה עובד. אבל יש להם את העלויות שלהם. סליחה? יש להם את העלויות שלהם. יש את העלויות שלהם, יש גם פלטפורמות שמייצרות קוויזז, ואפשר גם לקנות קוויזים מוכנים, אפשר לייצר קוויז בעלויות די נמוכות, זה לא משהו שהוא עולה יותר מדי כסף, אבל כן צריך גם לעשות איזה אופטימיזציות, לעבוד, למצוא את הקוויז שבאמת עובד בצורה הכי טובה. ויש גם חבר'ה שפה מריצים אתרים שלמים של ארביטראז' שכל האתר זה קוויזז. זה עובד באמת תוכן שהוא מעולה לארביטראז' כי הוא shareable, אמרנו צריך להיות visual, shareable, ושהוא גם פונה וויראלי. יש לך המלצה על מקומות שאפשר לקנות את
פלייבאז עוד עושים את זה, נכון? פלייבאז. ויש עוד אחד. איפה... אור, אתה פה? כן, לא, אחת אולי יש לך עוד עצה לעוד... באמת, פלייבאז זה הכלי היחיד שאני, לפחות מהחקירה שלי, מכיר שנותן להשתמש חופשי, וגם פלייבאז זה יתרון שדרך עצמו, של פלייבאז אתה יכול לראות כבר מה הכי תופס, אז לבחור מתחילה כתובים. אוקיי, אז פלייבאז, זה לא רע בכלל. לא. עודד, אתה כבר פה? עודד עוד לא הגיע? טוב, איך יודעים כמה להוציא על תוכן? חשוב לדעת מה השווי של כל פיסת תוכן שלכם. חשוב לדעת כמה באמת, פה דיברנו קודם על RPM, אז צריך לדעת כמה RPM אנחנו מקבלים על פיסת תוכן מסוימת, מה העלות שעלה לנו להביא טראפיק לאותו עמוד תוכן ספציפי, ולדעת לעשות את המשוואה פר עמוד. זה לא פשוט לעשות את הדברים האלה, אבל זה משהו שהוא מאוד חשוב לדעת, כדי לדעת כמה באמת אתם צריכים להוציא על תוכן בשביל לצאת רווחיים. אוקיי, ואנחנו הגענו ל-Ad Placement. זה מבחינת above the fold. אוקיי? אז אנחנו רוצים מבחינת above the fold, ושוב אנחנו מדברים בעיקר על תוכן מסוג סליידשואו. אז הפלייסמנטים הקלאסיים, שבדרך כלל אתם תראו, זה, יש לך את הלוגו, את ההדר, איזשהו navigation, הדר, משהו קבוע, גלובלי, לאורך כל האתר שנמצא לכם פה, אז אפשר לא להתייחס לזה. ואז מגיע לטייטל, מגיע לנו מודעה של AdSense או עם AdEngine, ועם AdEngine אתם יכולים פשוט לבוא ולהחליף פה בתוך ה-Ad Unit הזה בין כמה Ad Unitים שונים, ולראות מי מהם עובד יותר טוב. 2-3 lines of text, וזה ה-lead image של הסלייד-שואו, בדרך כלל 800 על 500, לאתרי וורדפרס זה בדרך כלל מה שמומלץ, דסקטופים וכן הלאה. פה מתחת בדרך כלל יש לנו איזשהו Ad Network, וזה באמת מאוד מגוון, הרבה אוהבים להשתמש בקיוסט או media.net למשל, גם פופולרי, ופה בדרך כלל עוד איזה 300 על 600 שיכול גם להתחלף עם 160 על 600, עם 120 על 600, 300 על 250, אפשר לנסות את זה ולעשות את כל ההחלפות האלה ולראות מה עובד יותר טוב. וכמובן, אם הטראפיק שלכם מגיע ממובייל, אז אין פה מה לשים את המודעה הצד הזאת. רצו שכל המודעות יהיו פה בתוך הוורטיקל האמצעי שלנו, וככה לשים את השלוש מודעות AdSense באמת באמצע, ושוב לשחק עם ההחלפות של הגדלים והצבעים בשביל הטקסט אד וכן הלאה וכו'. אוקיי, עכשיו ירדנו מתחת לפולד, ואז אנחנו ממשיכים, כמו שאמרנו, 250 עד 500 מילה. סקוואר בנר, ברוטיישן בין הגדלים השונים של הסקוואר בנרס, בין צבעים שונים וכן הלאה. מה עם היד? הטופס שלכם לניוזלטר, אוקיי? יש פה גם הרבה חבר'ה שמשתמשים, ואני ביניהם, משתמשים בפוש נוטיפיקיישנס, ממליץ מאוד. זה דרך מעולה לקבל טראפיק יחסית עם עלויות מאוד מאוד נמוכות. האחוזי הקלקה של הפוש נוטיפיקיישנס זה מאוד גבוהים, ואני מאוד מרוצה, אני משתמש בפוש נוטיפיקיישן של פושקו, ומקבל אחוזי הקלקה, לא אחוזי פתיחה של בערך 40% על כל... ושלי לא תוכן ויראלי, מי שיש תוכן ויראלי צריך יותר. לא נתקלת בבעיה מול הפוליסי של AdSense עם דיברנו על זה בקבוצה, נכון? כן. זה אחד הדברים שגרמו לי לבוא, אמרתי אני אשאל את זה כי זה לא סגור עליו. במקרה, אפילו לא תכננת, לא מתוכנן לדבר על זה, מגניב. זה בעיקרון לא צריכה להיות, אני יודע שיש איזושהי התייחסות לגבי פופ-אפים בפוליסי של AdSense, אני לא חושב שהכוונה הייתה למשהו כמו שעושים פושקו. הכוונה הייתה, אם אתה באופן מזיד מנסה להסוות את המודעות של AdSense ולהראות משהו אחר במקום, ובככה להונות את המשתמש, את חוויית משתמש לא טובה. פושקו, הרשמות לניוזלטרים, דברים מהסוג הזה. כל
לא זה היה הכוונה של גוגל שהם התכוונו לזה. אני עוד לא שמעתי על מישהו שיסתבך עם הפוליסי של אדסנס בגלל שהוא ישתמש בפופ-אפים של ניוזלטר או בפוש נוטיפיקיישנס. במיוחד שגם גוגל כרום תומך בפוש נוטיפיקיישנס, אז זה נראה לי קצת מוזר. אתה מדבר על הפוש שיוצא בפופ-אפ של הכרום, שאומר לי סייט... או בג'אווה-סקריפט יש גם שירותים שמספקים את זה, כמו פושקו, אינטל, והם יש קצת פחות טכניים. בדיוק. נכון. אוקיי. ועכשיו כמה שקופיות שנראה לכם באמת, אם כבר דיברנו על איך אנחנו עושים את הרוטציה, אז ניתן לכם קצת יותר הסבר על באמת what the engine does. זה למעשה מה שרואים ברגע שנכנסים לתוך ברגע שחיברתם את הרשתות פרסום שלכם אלינו, אז אתם יכולים לראות איזשהו ריפורט של ה-earnings, של ה-page RPM, של ה-CTR, ואפשר, ריפורט די בסיסי, טוב שכולכם מכירים ויודעים איך נראה הדבר הזה. ופה זה עמוד האקספרימנט, אנחנו יכולים למעשה לייצר כמות אינסופית של ניסויים, כאשר אפשר לקחת איזשהו דף מסוים, URL, לפי כל regular expression אתם יכולים לחלק את האקספרימנט איך שאתם רוצים, ולייצר mirror pages לעמוד הקונטרול, לעמוד המקורי שרץ אצלכם בלייב באתר, ובמירור pages להתחיל לשחק עם הלייאוטים. וכמו שאני לא אחזור עוד פעם לכל הסוגים, ואפשר גם לייצר אז משהו ספציפי, אני רוצה אחד למובייל, אחד לטאבלט, אחד לזה, אני רוצה עכשיו לשחק שרק יש לי בוקס ביינרים בכל האתר, רק יש לי מודעות קטנות וכן הלאה. אפשר לעשות אין ספור ניסויים, ואתם יכולים להחליט כמה טראפיק לשלוח לכל אחד מהניסויים האלה, ואז באמת, וזה למשל עמוד האינטגרציות, שאתם יכולים לחבר כל מיני רשתות, לפני. רציתי להראות לכם. חבל, לא נורא. בעיקרון, יש עוד עמוד, זה עמוד הפרפורמנס. שעמוד הפרפורמנס הוא מראה לכם את התוצאות של הניסויים שלכם. זאת אומרת שאם יש לנו ניסוי שרץ על ההום פייג', אתם תראו פה הום פייג' עם כל הגרסאות, כמה CTR יש לכל גרסה, כמה RPM מקבלת כל גרסה, וזה מאוד קל אז להשוות ולראות האם הניסוי שווה, אם הוא לא שווה, אם אני רוצה בכלל לעצור אותו ולשלוח עכשיו את כל הטראפיק לגרסה החדשה שיצרתי, או לבטל אותו כי הוא קטסטרופה, ומה שהיה לי במקור עובד הרבה יותר טוב, ומאוד קל לבוא ונתאר. כן. הגרסאות השונות הן מודרות סרבר סייט, כן? או שאתם מחזירים קליינט סייט הכל קליינט סייד, בגדול אתה מייצר כמה גרסאות שאתה רוצה או צריך, יש כל מיני חוקי אצבע סטטיסטיים, תלוי בכמות הטראפיק שלך, לא תייצר מאות ניסויים על אתר עם 100 דפים נצפים, אבל אתה מייצר לפי הגודל לפי הכמות של הטראפיק, המערכת יודעת בכל רגע נתון לבחור את הגרסה שמביאה לה הכי הרבה כסף. וכל רגע נתון זה חשוב, כי הדברים משתנים כל הזמן. באנדרבליין, שינויים בין גולשים וכו'. זהו פחות או יותר, רציתי לתת לכם איזושהי טעימה קטנה של מה שהולך להיות בחלק השני של המיטאפ ארביטראז'. מי שלא יודע זה החלק הראשון. בקושי דיברנו על מוניטיזציה, על איך באמת להתחיל ולהיכנס יותר לעומק של איך באמת קונים טראפיק, פייסבוק למשל, איך קונים טראפיק מערוצים אחרים, איך מבצעים את המוניטיזציה בצורה יותר מפורטת ויותר עמוקה. אז במיטאפ הבא, שעדיין לא קראנו לו תאריך, אני מאמין שהוא יהיה מתישהו, חשבתי על אוגוסט, אבל נראה לי אוגוסט הרבה אנשים בחופשה, אז אולי בתחילת ספטמבר נעשה אותו, ושם אנחנו באמת ניכנס יותר לעומק, זה יהיה קצת יותר מתקדמים. אנחנו נדבר בעיקר על המשוואה הזאת, של איך אנחנו מגיעים לסוויט ספוט הזה, איך אנחנו מייצרים חוויית משתמש שהיא לא שלילית מדי, לרמה שאנחנו למעשה, כבר מרוב שאנחנו עסוקים במוניטיזציה, אנחנו מפסידים את זה שלאורך זמן אנחנו מפסידים כסף. לפעמים זה בהחלט יכול לקרות, בהחלט יכול להיות מצב שאנחנו מפציצים אנשים ביותר מדי פרסומות, הם נעלמים, והמשוואה שלנו שאם אנחנו צריכים להגיע ל-20 עמודים פר משתמש, אם הבן אדם כבר נהיה כל כך עצבני אחרי 3-4 עמודים שהוא קיבל פה פנדלים ופה ושם, אז בסופו של דבר תפסידו מזה כסף. אז
החלק הכי קשה בכל הפעולה הזאת זה למצוא את הנקודה הזאת שהיא לא קבועה, כל הזמן משתנה. אנחנו פתאום מתחילים לקנות טראפיק ממקורות אחרים, אנחנו פתאום מביאים טראפיק ממדינות אחרות, מפתחי גילאים אחרים, התוכן הוא שונה. כל הדברים האלה נלקחים בחשבון, וכל הדברים האלה משנים את הנקודה הזאת, ובחלק השני אנחנו באמת נדבר איך למצוא אותה ואיך לדעת גם לבצע את האופטימיזציות כדי תמיד להיות בקרבתה ותמיד לדעת להגיע למקסימום רווחים לאורך זמן. אוקיי, ועוד כמה מיני דברים, אנחנו גם נדבר קצת יותר בקטנה על איך לעשות סטאפ לאתר וורדפרס לארביטראז' בצורה די בסיסית. Keyword Research, שנגענו בזה קצת, ניכנס לזה יותר לעומק. נדבר עוד על תוכן של ובסייט, ונדבר גם יותר קצת על המוניטיזציה, על פלייסמנטים, ניכנס יותר לעומק של באמת לאאוטים נכונים פר סוג תוכן, ואיפה באמת אנחנו כאנשים שעשו אופטימיזציה למאות אתרים, מה באמת הלאאוטים שאנחנו ממליצים עליהם, ואיזה נטוורקים לבחור פר נישה, איך ליצור סטיקי אדס, אוקיי? ונדבר קצת אפילייט מרקטינג, וכמובן buying traffic, the art of the cheap click, זה לגמרי אומנות, ויש גם אנשים שקונים טראפיק בפחות מסנט אחד ומצליחים להיות מאוד רווחיים איתו. נדבר על כל זה בפעם הבאה. ואם יש לנו קצת שאלות אליי, סבבה, כי האמת שהייתי קצת קצר, אני חושב שעודד עוד לא הגיע, אז יש לנו עוד פאנליסט אחד חסר. אם יש שאלות, קדימה. אם לא, נתחיל עם ההגנה שלנו. איפה המקום הכי טוב לבנות טראפיק על אמזון? כן, שאלה טובה. איפה הכי טוב לקנות טראפיק בזול? שאלה לגיטימית לחלוטין. הרבה מאוד קונים טראפיק בפייסבוק. יש לי טכניקה של קניית טראפיק בפייסבוק שכתבתי באחד הבלוג פוסטים, שאני אגיד אותה פה, וזה לעשות איזשהו, להרים פוסט על פוסט אינגייג'מנט, להריץ אותו על קהל של טיר 2, קהל זול, לקבל את כל האינגייג'מנט לפוסט, לקבל את כל הלייקים, את כל השארים, את כל הזה, ואז להחליף קהל ולעבור לקהל היותר טוב שלכם. זה ייתן לכם דבר אחד, quality score מאוד גבוה בפייסבוק, וזה יוריד לכם, quality score נובע מה-CTR, יהיה לכם CTR גבוה, quality score גבוה, ה-CPCs של פייסבוק ירדו כתוצאה מזה, וזאת דרך מאוד טובה לעשות את זה. עכשיו, יכול להיות מצב... מתי פעם אחרונה ניסית לדבר את לפני 4 חודשים בערך. מה שאני יודע זה כבר לא עובד השיטה. מה שאתה יכול לעשות, אם זה לא, זה מה שבאתי להגיד, אם זה לא עובד, לשכפל את הקמפיין ולהריץ אותו מחדש. ואז זה בדרך כלל עובד. תנסה אם זה עדיין לא יעבוד. עדיין, נכון, גם אנחנו דיברנו על זה, נכון? דיברנו על זה כבר? שלא, זה היה מישהו אחר? לא דיברנו. אוקיי, אז זה היה כנראה מישהו אחר. אז זה דרך אחת. אפשר לקנות גם טראפיק זול מ-Outbrain, מטבולה, אלה מקומות מאוד פופולריים, ויש גם עוד נטוורקים, אנחנו נדבר על זה בחלק השני. מה היית מציע כאלטרנטיבה ל-AdSense בשביל באמת להגיע ל-ECPM הגבוה שאתה יכול להגיע איתו, במידה והאקאונט שלך הוא בנד או דברים כאלו media.net, תלוי בנישה, אבל מאוד תלוי בנישה, media.net, קיוסק, מה עוד?